טוב, בעזרת השם היום נלמד פרשת מקץ. פרשה שממשיכה את כל הסיפור של יוסף הצדיק, שהגיע למצרים אחרי שהאחים מכרו אותו לעבד נמכר יוסף. מגיע לבית של פוטיפר, אשת פוטיפר מנסה אותו, זרקו אותו לבור. אחרי שהיא חשדה, סיפרה לכולם שהוא ניסה לפתות אותה. ילד בן 17, בלי משפחה, בלי הורים, בלי אף אחד, נזרק 10 שנים בתוך הבור. תוך כלא, לא כמו הכבת כלא שיש היום. נותנים להם משכורת, נותנים להם טלוויזיה, נותנים להם חופשות, עבודה, מקצוע, הכל נותנים להם. מלמדים אותו. הכל יש להם. לא, שום דבר, לא ראה אור שמש 10 שנים. לפתע, מגיע לתוך הבור, מוצא חן בעיני רב הסוערים, נתן אותו להיות רב הסוערים של כולם. באים שתי שר האופים ושר המשקים שפרו קצף עליהם, בדיוק באותה תקופה, זרק אותם לבור. יוסף מסתכל עליהם בתור אחראי לאסירים, למה פניכם ככה היום? אחד מספר לו, תשמע, אני חלמתי ככה, לא יודע מה זה הפתרון שלי. חולם 3 סרגים של גפן, השני אומר לו 3 סרגים של לחם. אומר לו, אתה שר המשקים, בעוד 3 ימים תעלה על כנך בחזרה, פרו ייקח את ראש, ישים אותך בחזרה להיות שר המשקים, אתה שר האופים, עוד 3 ימים אתה תמות. כבר ביארנו מה פשר החלום, איך הוא ידע לפתור להם. אומר לו יוסף לפני שהוא יוצא, שר המשקים, בבקשה ממך, גנוב גונבתי מארץ העברים. תראו בסוף הפרשה שעברה, למעלה, 162, כי גנוב גונבתי מארץ העברים, גם בו פה לא עשיתי מאומה, כי שם אותי בבור. והיה שר האופים כי טוב פתר, ויאמר אל יוסף, אף אני בחלומים, ספר לו את היוסף. בסוף הפרשה, והיה שבת שר המשקים על משקהו, והיה תן הכוס על כף פרעו, ואת שר האופים תלה כאשר פתר להם יוסף, ולא זכר שר המשקים את יוסף, וישכחם. אמר לו יוסף, תזכיר אותי לפני פרעה, לא עשיתי פה שום דבר, לא יודע למה זרקו אותי בבור, בוא, בקשה ממך, בקשה אחת, פתר לך את החלום, תזכיר אותי. לא זכר שר המשקים, שום דבר. שכח ממנו, עלה לגדולה בחזרה, שכח ממנו. מה נגזר על יוסף? עוד 2 בבור. אמרת לו, זכור והזכרתני. זאת אומרת, שאתה הרערת פה בביטחון שלך לבורא עולם, עוד 2 הוסיף לו בבור. סליחה? אני 10 שנים פה זרוק בתוך הבור, לא שתקתי. זרקו אותי האחים שלי, נמכרתי למדיינים ולסוחרים ולישמעאלים ול... עד שהגעתי לפה, לא אמרתי מילה. מה, אסור להגיד מילה? מה, הביטחון הקטן ש... זה מערער לי את הביטחון? אני בוטח בך ריבונו של עולם, עשיתי לכל לכבודך, לא אמרתי שום מילה, לא שאלתי מילה, אבל השתדלות קטנה, גם את זה אסור לי לעשות. מה התביעה על יוסף? שהוא נתבע על זה שהוא אמר לו, זכור וזכר, עוד 2 בבור, גם את זה אסור לי. מה קרה? ועוד יותר מזה, המדרש מביא, אשרי מי ששם ביטחונו בהשם, ברוך הגבר שיבטח בהשם, והיה השם מבטחו, אשר שם מבטחו בהשם ולא פנה על רעבים, זהו יוסף הצדיק, שלא פנה על בשר אדם, על רעבים. רעבים זה מישהו חשוב, כך כתוב בפסוק. והמדרש מביא על יוסף, שהוא השתבח בזה, שהוא, יש לו ביטחון, מידת הביטחון. אז הוא היה כל כך מידת הביטחון, אז למה הוא נתבע? מה עשיתי? רק אמרתי משהו, השתדלות, גם השתדלות אסור לעשות, בן אדם צריך לעשות השתדלות מעטה. לא מובן. אז אתה משבח את יוסף, מצד שני הוא נתבע על כך שלא היה לו מספיק ביטחון, אז תחליט, היה לו מספיק ביטחון או לא היה לו מספיק ביטחון בהשם. ועוד בואו נמשיך, נתחיל את הפרשה מקץ ונראה מה קורה פה, יש פה כמה שאלות שלא מובנות. נראה איך הכל מסתובב ומה הביאור לכל העניין. ויהי מקץ 2 ימים ופרעה חולם והנה עומד על היאור. והנה מן היאור עולות 7 פרות יפות מראה ובריאות בשר ותראינה באחו. והנה 7 פרות אחרות עולות אחרי מן היאור ורעות מראה ודקות בשר. תעמודנה אצל הפרות על שפת היאור. ותוכלנה הפרות רעות המראה ודקות הבשר את 7 הפרות יפות המראה ובריאות ויקץ פרעה.
התורה באה ומספרת פרשת מקץ על חלומות של פרעה, שחולם שעומד על היאור, רואה שבע פרעות שמנות, בשר, רעות על היאור, והנה שבע פרעות אחריהם רעות ושדופות, קנה, בלי שום דבר. באות השבע פרעות הדקות האלו ובולעות, ותוכלנה הפרות הרעות המראה ודקות הבשר את שבע הפרות השניות. פתאום הוא התעורר. חולם עוד פעם, וישן, והחלום שנית, גם שיבולים, שיבולים או שבע עולות בקנה אחד בריאות וטובות, והנה שבע שיבולים דקות ושדופות, קדים צומחות אחרי, ותבלנה השבע השיבולים הדקות את שבע השיבולים המלאות. ויקץ פרעה והנה חלום. שואל את כל החרטומים, תגידו לי מה זה, מה קורה פה? איפה הפתרון של החלום שלנו? רוצה לדעת מה קורה פה, כולו היה סערורי, כולו היה ממש חולה מזה. ספר לה, אין פותר אותו לפרעה. פתאום הידבר, שר המשקים את פרעה לאמור, את חטאי, אני מזכיר היום. אתה זוכר שקצפת עליו, קצפת עליו וזרקת אותי לבור? היה איתי שם נער עברי. ואני חלמתי חלום, וגם שר האופים חלם. ובדיוק מה שהוא פתר לי, ככה היה. בוא תנסה אותו. מיד. וישלח פרעה ויקרא ליוסף וירצו מן הבור ויגלח ויחלף סמנותיו ויבוא אל פרעה. ואז פרעה מספר לו את החלומות שלו, אומר לו, פותר אין אותו. מה יוסף אומר לו? ויען יוסף את פרעה לאמור, בלעדיי אלוקים יענה את שלום פרעה. זה לא אני, אתה יודע מה? בוא, אני מוכן להיכנס לחדר, ותשמע, זה רק מה שהאלוקים יגיד לי. אני שום דבר, רק מה שהשם שם בפי, אותו אדבר, לאלוקים פתרונים. ואז הוא בא ומספר לו את החלום, ומה הוא פותר לו? פותר לו, תדע לך, שבע השיבולים ושבע הפרות הטובות, זה שבע שנים טובות שיבואו. שבע שנים של סובע, של פרנסה, הכלכלה תסגשג, ושבע הפרות הדקות והשדופות האלו, ושבע השיבולים השדופות, זה רמז לשבע שנים של סובע, של רעב נוראי שיהיה בעולם, שיהיה במצרים. ומרוב השבע שנים שיהיו כל כך קשות, לא, הם יצליחו להשכיח את השנים של הסובע. החלום היה שהשיבולים והפרות הדקות והשדופות בולעות את השבע הפרות והשיבולים השמנות. הכוונה סיפר לו שהשבע שנים האלו של הרעב ישכיחו את שנות הסובע. מה אומר לו פרעה? מה? אין חכם ונבון, אתה יראה פרעה איש נבון וחכם וישיתהו לארץ מצרים. אומר לו יוסף, יעשה פרעה ויפקד פקידים על הארץ. כולו מסביר לו איך לכלכל את המדינה בשבע שנות הסובע, איך לכלכל שיהיה מספיק לשבע שנות השבע שנים של הרעב. ויתב הדבר בעיני פרעה וכל עבדיו. ואומר פרעה יוסף, אחרי הודיע אלוקים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך. אתה תהיה על ביתי ועל פיך אישה כל עמי. רק הכיסא יגדל ממך. ויאמר פרעה ליוסף, הרי נתתי אותך על כל ארץ מצרים. וככה, ויאמר פרעה, אני פרעה, ובלעדיך לא ירים את ידו. ויקרא פרעה שם יוסף פענך. יש פה כמה דברים לא מובנים בכל המהלך פה. יוסף מגיע, אחרי 12 שנה שלא ראה אור שמש. 12 שנה בתוך צינוך שאין לו סיכוי לצאת משם, מה עשה עולם? למה זה להתחיל עם האישה של אשת פוטיפר? לנסות אותה? מה זה הדבר הזה? זרקו אותו, לא היה לו סיכוי. מגיע אחרי 12 שנה, או! בבקשה, כן, מה אני יכול לעזור לכבודו? אולי תסדר לי איזה ג'וב? אולי תסדר לי איזה משהו? תשמע, אני חכם, אני נבון, אני יכול לפתור לך, אני יכול לעשות לך. יוסף שותק, לא אומר לו כלום. בלעדי האלוקים יענה את שלום פרעה. רק האלוקים. מותר לו את החלום. פרעה משתבח, אומר לו, תשמע, אתה כזה אין חכם ונבון כמוך. רוצה לראות איך יוסף מתגאה, איך יוסף מרים קומה. יוסף לא מסיס לו שום דבר. כתוב כל הזמן, ויאמר פרעה אין חכם ואין סוף כמוך. ויאמר פרעה, אתה, בלעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בארץ מצרים. רואה שיוסף לא מסיס לו כלום. ויאמר פרעה, עוד פעם ממשיך ואומר לו, ויאמר פרעה, והרכב אותו מרכבת המשנה אשר לו, ויקראו לפניו אברך, ויאמר פרעה ליוסף, אני פרעה ובלעדיך לא ירים את ראשי. ויאמר, מה אתה צריך להגיד לי? ויאמר, כל שנייה, הוא מדבר אליו.
אני צריך להגיד לך כל שנייה, אני אומר לך, ואני אומר לך, ואני אומר לך, מה הולך פה? יוסף לא מזיז לו שום דבר. מה כל השיחה שהייתה ביניהם? ועוד שאלנו, למה יוסף נתווה על כך שהוא אמר לשר המשקים זכור ויסקרפני? היה לו ביטחון מהשם או לא היה לו ביטחון מהשם? היה לו ביטחון, הוא ידע שיום אחד הוא יזכור אותו. אומרים חז"ל, אשרי מי ששם ביטחונו בהשם זה יוסף הצדיק. ודאי שהיה לו ביטחון מהשם. יוסף הצדיק לא שאל שום שאלות. יכל להקשות לקדוש ברוך הוא. מה זה, אני למדתי תורה אצל אבא. אני הייתי אהוב אחי, אחי אצל כל האחים. קיבלתי את אבא, קיבלתי הורים, עשיתי הכל. שתקתי שזרקו אותי לבור, שתקתי שמכרו אותי לישמעאלים. שתקתי ששמו אותי פה אצל פוטיפר. לא אמרתי שום דבר. יוסף בטח בקדוש ברוך הוא לאורך כל הדרך. באמת, לא פנה על רעבים, לא פנה על אף אחד. למה הוא נתווה? למה הוא נתווה שהוא אמר זכור והזכרתני? זה שכאלה תרצו, בגלל שהוא אדם נתווה לפי הגודל הדרגה שלך. בן אדם יתווה אותו, תשמע, למה לא למדת תורה כל היום? 24 שעות ולא חיברת ספרים ולא היית ראש שיבה ולא מסרת שיעורים מהבוקר עד הערב ולא היית מנהיג הדור. מנהיג הדור, אני בקושי מנהיג את הבית שלי, בקושי 2-3 ילדים, מה לומד תורה, מה חבר ספרים, מה? מה אתה רוצה ממני? תגיד תודה שאני בא לבית כנסת. תגיד תודה שאני בא בכלל לתפילה, תגיד תודה שאני בכלל מברך שהכל נהיה מדברו. תגיד תודה שאני שם כיפה שאני זה. למה? אני לא בדרגה הזאת, מה אתה רוצה? אני בדרגה שלי, תתבע אותי, למה אני לא מניח תפילין? תתבע אותי, למה אני לא נותן ידיים ארוך? דברים הקטנים שאני בדרגה שלי. עכשיו ללמוד תורה, כל אדם נתבע לפי הדרגה שלך. יבואו לאדם, יגידו לו לפי הדרגה שלך, למה לא עשית את הדברים שלך? לא יגידו לך, למה לא היית משה רבנו? למה לא היית אברהם אבינו? למה לא היית כזה בעל חסד? למה לא למדת תורה מהבוקר עד הערב? תשמע, אני לא בדרגה הזאת. מספיק, תגיד תודה שאני בא לשיעור פעם בשבוע, בא לשיעור פעמיים בשבוע, אני בא שומע, בא לבית כנסת, אני מנסה, בדרגה שלך. יוסף היה בדרגה כזאת של ביטחון, שגם ההשתדלות שהוא ניסה להגיד את השתי מילים, הוא נתווה על כך. זה מראה כמה דרגה של ביטחון הוא היה. זה מראה כמה איזה דרגה של אמונה היה לו בבורא עולם, שמה שהקדוש ברוך הוא עושה בשבילי, זה הכל בשבילי, והקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, אני לא עושה כלום. אין לי שום שליטה על כך. מישהו פעם אמר בדיחה, אתה רוצה להצחיק את הקדוש ברוך הוא? רוצה להצחיק את בורא העולם ככה, לקרוא אותו מצחוק? תספר לו את התוכניות שלך. תספר לו את התוכניות שלך, אני רוצה ללכת לפה, רוצה לעשות ככה, אני רוצה לבנות פה, אני רוצה לקנות בית, רוצה לעשות זה. תספר לו את התוכניות שלך, קרא מצחוק. מה, אנחנו מנהלים את העולם, אנחנו יודעים מה, פתאום משהו שולח אותך, מה אנחנו עושים פה בכלל? בגלות, מישהו שלח אותך לפה, מה אתה עושה פה באמצע החיים? למה אתה לא בארץ? למה אתה לא... כל הישראלים שבאו לארצות הגולה, כל אחד נשלח, אתה יודע מה אתה עושה פה? אנחנו יודעים מה אנחנו עושים פה, למה בדיוק הגעת לקהילה הזאת? למה בדיוק אותם אנשים סביבך? כל אחד שסביבך, יש סיבה למה הוא סביבך. יש סיבה למה כל אחד, למה פגשת את אותו רב, למה היית צריך לעבור את אותו דברים עם אותו רב, למה היית צריך לעבור עוד רב, למה היית צריך לעבור עוד מקום, למה צריך לעבור, למה כל הדברים האלה? למה אותו רב היה צריך לפגוש אותך? יש קשר בין הנשמות שלכם, יש קשר למה איזה דבר תורה היית צריך לשמוע ממנו. איזו אותה תקופה בדיוק, למה אתה עובר פה שנים כאלה, פה שנים כאלה, עובר ממדינה למדינה, כל אחד עובר ממקום למקום, מעבודה לעבודה. יש סיבה. השם מנהל את העולם, אנחנו לא יודעים את כל המפה מסביב. יוסף היה בכזה ביטחון בבורא העולם, לא שאל שום שאלות. לכן תבעו אותו. למה את זה היית צריך להזכיר? הזכרת את השתי מילים, אתה תשאר עוד. אני כבר מתי אתה תצא לא בגלל שהשר המשקים יזכיר אותך. אני כבר מתי אתה תצא מפה. עד עכשיו לא שאלת כלום, אני מנהיג אותך, אני מוביל אותך עם שלט רחוק. למה את זה? זה לפי הדרגה שלו. באמת הוא היה ביטחון מהשם. ממילא מובן, למה כשהוא הגיע ליד פרעה, פרעה אומר לו, ויאמר פרעה, אין איש חכם ונבון כמוך, הוא בכלל לא מזיז לו. בוא, תפתור לי את החלומות, בלעדי האלוקים יענה את שלום פרעה. תגיד, ספר על עצמך, תגיד שאתה פותח חלומות מדופלם, תגיד שאתה גובה על כל חלום כך וכך, שאתה חכם, שיש לך את הרקורד, אתה מנוסה, תגיד קצת, ספר על עצמך. אתה בא לרעיון עבודה, עכשיו יש לך הזדמנות. מה זה בלעדי האלוקים? לא, אני שום דבר.
אני רק האלוקים, הוא זה שמנחה אותי, הוא זה שנותן לי. פרעה משתגע מזה, הוא לא מבין. מצפה, תגיד לי מה על עצמך, לא רק האלוקים. אין איש חכם ונבון כמוך, יוסף מוריד את העיניים. בלעדיך לא ירים איש איש את ידו ואת רגלו. לא קופץ משמחה, לא מזיז, אומר, טוב, אולי אף אחד לא מכיר עדיין, לא יודע, אולי זה רבי נינו בנך. ויקרא אותו אברך וישים אותו במרכבת המשנה. כל מצרים על הרגליים, הכתיר אותו ליד כולם. לא מזיז לו כלום, ויקראו לפניו אברך. מה זה אברך? אב בחוכמה ורך בשנים. לכן כל האברכים שיש היום. תלמידי חכמים גדולים, אבל רך בשנים. אתה רואה, בחור בן 20, יודע כזה הרבה תורה, בחור בן 30, כבר דיין, כבר רב עיר, כבר רב שכונה. אב בחוכמה ורך בשנים, קראו לפניו אברך. ראה שזה גם לא מזיז לו. ויסר טבעתו וייתן לו. יוסף היה כל כולו בתכונו בקדוש ברוך הוא, לא עניין אותו שום דבר. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, זה לא משנים אלא פעם למעלה, פעם למטה. הייתי אהוב בבית של אבא, אחים זרקו אותי. באתי למצרים, בתור עבד פתאום העלו אותי להיות שר הטבחים. פתאום עוד פעם נזרקתי למטה. אשת פוטיפר זרקה אותי. כל מה שאני עובר, ופתאום אחרי 12 שנה, עוד פעם אני עובר להיות, לא עניין אותו שום דבר. הקדוש ברוך הוא, אני בידיים שלך. אני לא מעניין אותי איפה אתה שם אותי. אתה מנהל את העולם, אתה עושה את הכי טוב בשבילי. אדם הולך לדוקטור, מה אתה סומך על הדוקטור? סומך על מה שהוא עושה לך? כן, מה, תשמע, הוא מומחה, הוא למד 7 שנים, הוא יודע. רגע, ואם הוא טועה בתרופה שהוא נותן לך, בניתוח שהוא עושה לך, הוא עושה לך ניתוח ברגל, בלב, בראש, אנשים, אתה מפקיד את הידיים, את החיים שלך בידי הדוקטור. אני סומך עליו, הוא יודע. ועל הקדוש ברוך הוא אתה לא סומך. הקדוש ברוך הוא אתה לא סומך מה שהוא לוקח ממך, מה שהוא נותן לך. הכל זה הכל מדוד. פעם אחת אתה למעלה, פעם אחת אתה למטה. למה שם עושה לך הכל? השם יש תוכניות. אנחנו לא יודעים את הסיבות. כמו שסיפרתי, אז רבי שועה בן לוי, רבי שועה בן לוי מספר המדרש שהלך עם אליהו הנביא. אמר לו, אליהו הנביא, אני מראה לך כל מיני דברים, אבל אתה לא יכול לשאול שאלה. ביום שתשאל שאלות, אני עוצר להיות... לא מסתובב איתך יותר. הלך לאיזה בית של עמי דופקים בדלת. אני פותח, שלום וברכה. פה יש שני רבנים, בואו, בבקשה. מביא להם מה שהיה לו משהו לאכול בבית, יירח אותה ממש יפה. לפני שהם עזבו, אליהו הנביא נגע בפרה. פרה היחידה שהייתה לו לעני הזה, מסכן. שבן לוי אומר לו, תגיד לי, אני לא מבין. אני חייב לשאול אותך, אני לא... אמר לו, אתה תשאל אותי, אני אעזוב אותך מחר. אני חייב להבין מה קרה פה. לא מס... תראה איך הוא עירך אותנו כל כך יפה. אתה עכשיו גם הרגת לו את הפרה היחידה שהייתה לו בחלב, משהו שם, מתפרנס מזה. בוא נענה, אסביר לך. אבל זה יהיה פעם האחרונה שאני מסתובב איתך. אשתו של אותו אני הייתה צריכה למות הלילה. ונגזר עליה למות באותו לילה. הביאו לאותו אני ניסיון שהוא יערך אורחים, ייתן צדקה, שהצדקה הזאת תוציא ממנו. אם הוא יעמוד בניסיון הזה וירח אותנו יפה, אז היא לא תמות. אבל מה? במקום זה אני הייתי חייב להרוג לו את הפרה הזאת. הפרה הזאת הלכה כפרה על אותה אישה. הוא יקום הבוקר עכשיו, וואי, מה קרה לי? יואו, למה השם עשית לי? אם היית שנייה אחת, הם מעלים אותך למעלה רק להסביר לך מה קרה בדיוק. היית שותק, אנחנו לא יודעים מה החשבונות של עולם. מה לא רב שוב, אני אביא עכשיו, אני מבין. היה צריך להעמיד את אותה פרה כי אשתו הייתה צריכה למות. לפעמים השם לוקח לך משהו כדי לתת לך משהו אחר. לפעמים אותו דבר שלוקח לך היה יכול לתת לך נזק. יכול לקרוא לך משהו, לא יודעים. יוסף הצדיק לא שאל שום שאלות, היה כולו ביטחונו בקדוש ברוך הוא. השם הוריד אותי למטה, מעלה אותי למעלה. כגמול עלי אמו, אומר דוד המלך. כגמול עלי אמו, השם לא גבה ליבי ולא רמו אליי. שהמלכת אותי, לא גבה ליבי, שהמליכו אותי למלך על ישראל אחרי שאול. לא גבה לי בי, למה? כגמול עלי אמו. תמיד אני מרגיש כמו תינוק בידיים של אמא שלו. כמו זוג נוסעים באוטו, מירושלים לתל אביב. אתה שואל את הבן אדם, איפה אתה? תשמע, אני בשער הגיא. איפה אתה עכשיו? אני בגינות סחרוב. איפה אתה עכשיו? בכניסה לעיר. כל שנייה, הוא אומר לך איפה הוא נמצא. אם תשאל את התינוק, איפה אתה עכשיו? אני אצל אמא שלי. טוב, איפה אתה עכשיו? הוא עכשיו בין ירושלים לתל אביב, אחרי שמחלב בן שמן. איפה אתה עכשיו? אני גם אצל אמא שלי. איפה אתה עכשיו בכניסה? אני גם אצל אמא שלי, לא מתן אותה איפה הוא נמצא. הוא נמצא אצל אמא שלו. אומר דוד המלך, לא גבה לי בי ולא רמו אליי, לא משנה, לא התגעתי שהמלכתי אותי למלך. ולא, אמרתי, לא מעניין אותי, גם שאני עובר צרות, גם שרוטפים אחריי, הילדים שלא רטפו אחריו, כמה צרות דוד המלך אמר. גם שהמלכת אותי לא גבה לי בי. למה? כי הגמול עלי אמו, אני מרגיש כמו תינוק. יוסף הצדיק הרגיש כמו תינוק בידיים של אבא.
לא מעניין אותי, אני בידיו של בורא עולם, הוא עושה את הכי טוב בשבילי. זה הביטחון שהיה ליוסף הצדיק. זה אשר שם ביטחונו בהשם ולא פנה אל רעבים. לא מעניין אותו שום דבר. השם, מה שהוא מתכנן בשבילי, זה מה שהוא עושה בשבילי. ובסוף הוא זכה לגדולה. ויהי ביוסף בן 30 שנה בעומדו לפני פרעה. ילד שלא היה לו סיכוי בכלל. איפה, תראה איפה זרוק מכל הכיוונים. שום דבר. תראה, זכה ועלה לגדולה. שהכל שהוא יחלקל את כל מצרים. הוא יפתור לפרות הזה, איך בדיוק שר הטבחים, שר האופים, בדיוק נשלר, איך בדיוק שלח אותו, איך בדיוק פתר לו, איך בדיוק שם אותו, הכל שיחלקל את כל מצרים. אם אנחנו שואלים שאלות, איפה אתה ריבונו של עולם, למה אתה עושה ככה? למה אתה פועל ככה? למה עשית לי? למה לקחת לי? למה זה לא הלך לי? למה החנות הזאת זה? למה העונה הזאת לא הלך לי? למה קרה לי ככה? השם יש לו את הסיבות לכל דבר. אנחנו צריכים לדעת, לעבוד על האמונה ועל הביטחון בבורא עולם. אנחנו בידי הקדוש ברוך הוא עושה את הכי טוב בשבילנו. לא משנה מה קורה, אנחנו בידי בורא עולם. השם ברא אותנו והשם זן ומפרנס לכל, נותן לך פרנסה ולא יעזוב אותך לרגע. פעם מישהו שאל אותי, אחרי שהתחתנתי, נו מה נשמע? אמרתי לו, בסדר, ברוך השם, הכל בסדר, אתה יודע, קצת קשה, פרנסה. אומר לי, רגע, הוא עצר אותי לרגע, אמר לי, רגע, מי פרנס אותך לפני שהתחתנת? אמרתי לו, אבא שלי, מה? אבא שלי עבד, הרוויח, פרנס. ומי פרנס את אבא שלך? הוא שהקדוש ברוך הוא עזר לו, שהוא מצא עבודה ושהוא זה, ושהוא פרנס אותו כל ה-20 שנה לפני שהתחתנת. אז אם הקדוש ברוך הוא דאג לך לפרנסה, ודאג לך לבית ולחום וכל מה שהיית צריך, למה שלא ידאג לך מעכשיו? מה, פתאום שהתחתנת אז פתאום אתה מאבד קצת האמונה, פתאום שאתה צריך לפרנס, אתה צריך. הקדוש ברוך הוא פרנס אותך ויפרנס אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים, לברך אלוקינו שאכלנו משלו. מה זה אלוקינו? למה מידת הדין? כי יצחק הגיע לעולם. מה שאברהם עשה בחסד, יצחק עשה בגבורה, הוא הביא את הגבורות לעולם. אמר לקדוש ברוך הוא, אתה בדין צריך לפרנס אותי. לברך אלוקינו שאכלנו משלו. מה זה אלוקינו? בדין. אתה צריך לפרנס אותי. אתה הבאת אותו לעולם, אתה צריך לדאוג לי, אתה אבא, נכון? אבא צריך לדאוג לילדים שלו. אבל הקדוש ברוך הוא לא רק זן ומפרנס אותנו. אנחנו אומרים, זן את העולם כולו בחן. בחסד ורחמים. השם יתברך לא רק נותן לך לחם שתוכל להתקיים, נותן לך בית, נותן לך אישה, ילדים, פרנסה בשפע שתוכל ליהנות, תוכל גם לחופשות שלך שאתה נוסע, גם שיהיה לך לפה, גם שיהיה לך לגלידה, גם שיהיה לך למסעדה, גם שיהיה לך לחדר כושר שלך, וגם שיהיה לך לשאר הדברים. שיהיה לך שברווח, אתה יכול לחיות, אתה יכול לתת לך, השם יכול לתת לך $5,000 לחודש, תוכל לחיות. שמחל נתן לך לחם לאכול ומים לחץ, שאנשים שחיים ממש בגרושים. אז זן את העולם בחן, בחסד וברחמים. השם נותן לך את כל זה, בכזה חן, בכזה חסד. מה אנחנו אוכלים, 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 באים ברכת המזון? לא משנה, יאללה, אמרתי, לא אמרתי, הרב לא ראה אותי, לא משנה. הוא יצא ידי חובה, תציא אותי, לא משנה, אמרתי. תגיד ברכה, תגיד תודה להשם, ריבונו שלנו, ברוך אתה השם, שהכל נהיה בדברו. המוציא לחם מן הארץ, בורא מיני מזונות, הנה בראת, נתת לי. השם יכול לקחת ממך לרגע, לתת למישהו אחר, הגלגל חוזר בעולם. צריך להודות לבורא עולם.